החושך שמח, זה נכון, כתבה ריקי זקן. החושך הוא כמו אשכולית, מה יש לו בפנים? אתה כבר תחליט. בא מלמעלה ובא מן הצד, יש לו עיניים בולטות במיוחד. החושך ליצן כזה חייכני, החושך חבר מאוד צבעוני. ואם תצלצלו בקצה הפעמון, תצא גחלילית, זה נכון, זה נכון. כי כשהחושך רוקד, משוכח המון, זה נכון, זה נכון. אם לא תתבלבל, אם תבוא ותשאל, תגלה שהחושך לא מפחיד בכלל. החושך שמח ואין לו שעון, זה נכון, זה נכון. עולם של אור וחושך, כתבה ריקי זקן. בעולם שלי יש אור וחושך. ככה זה בעולם, האור בחושך נלחם, עד שהחושך תם ונעלם. ואז החושך שוב חוזר, החושך לא מוותר. החושך בא ומראה לכולם שגם לו יש מקום בעולם. והוא חושך גדול, יש לו דברים גדולים לספר, והוא חושך אלוף, הוא שם במקום, הוא מסדר. חושך נחמד מגיע ברגע קר, לפעמים הוא גם שר, החושך לא מיותר. והוא יודע להסביר בשקט כל דבר. אם תשאל או לא תשאל, לחושך לא חשוב בכלל. הוא מגיע, יורד לאט, ותמיד האור מגרש אותו בבת אחת. החושך הוא ידיד, כתבה ריקי זקן. החושך הוא ידיד שבא לבקר.
החושך הוא ידיד, תמיד הוא הולך וחוזר. החושך בא, שר לו בלט ונעלם אט אט. החושך מביא עמו שקט, עם האור שעולה הדממה מתפוגגת. הוא מגיע, הוא מחשיך, וכאשר האור עולה לדרכו הוא ממשיך. כאשר חושך מגיע לבקר בחדר, הוא מבקש להסתתר עד שהאור חוזר. והוא קריר, הוא מסחרר, הוא מנסה להפחיד, אבל אני לא פוחד, כי החושך ידיד. מרגע של חושך אינני נבהל, האור יעלה והחושך יחדל. האור חוזר תמיד והחושך הוא ידיד. עוד רגע, ילדון, כתבה ריקי זקן. עוד רגע, ילדון, אבא יקנה לך בלון. עוד רגע, זה עובר, ולא יכאב לך יותר. ואבא ישיר לך שיר מהלב על רגע בו פרח מלבלב. תראה את הפרח הקטן בעציץ, בלילה נם ובבוקר מקיץ. תראה כיצד חולף עוד יום, והכל חולף, כמו היה זה, חלום. עוד רגע, ילדון, נעצום עיניים ונפקח, מחלום רע נשכח, ויחד נצמח. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי. על הזמן ששאלת, ילדון, יום אחד תהפוך לאדון. ומראי יחייך אליך ילד קטון, ויבקש ממך אבא, אבט בחלון, אף לו אי שם לילד בלון. עוד רגע, ילדון, אל תהיה עצוב, אבא עם בלון חדש ישוב. ונצחק כשהיינו מעט שובבים, ואפנו בעצמנו בלון לכוכבים, בלי להיות עצובים. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי.
מאיר באפלה, כתבה וכזקן. באפלה ישב מאיר וחשב מה לעשות. מאיר לא רוצה באפלה להיות. לבדו ישב בדד, והנה הגיע רוח צד. מאיר כבר לא הרגיש לבד. הוא ישב בפינה מקופל, חשב איך החושך יכול לעשות אותך קטנטן. מאיר פחד, בליבו הרגיש הרד, והוא עייף ולא מעוניין לצאת למלחמה עם הרוח הרמה. וכאשר מאיר שותק, גם הרוח נדמה, רק פעימות הלב שוברות את הדממה. אתה טוב, אתה יכול, אתה אמיץ, אתה מסוגל להיות אור במעגל. כי האור בלב שלך מבצבץ מתוך עיניך ומאיר באפלה דרך פרחונית וסלולה. והרוח הקרירה ידידה, וכל רוח קרירה תוכל לחמם. הרוח טובה, היא לא באה להילחם. הרוח נעה, מניעה ומעוררת את הדממה שוברת. וכאשר מאיר שותק, גם הרוח נדמה, רק פעימות הלב שוברות את הדממה. אתה טוב, אתה יכול, אתה אמיץ, אתה מסוגל להיות אור במעגל. להכיר את הרוח, כתבה ריקי זקן. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, יכולתי ללחוץ את ידה, לומר נעים לי מאוד. את אוהבת, אני אוהב, את נושבת, אני נושב, את גורמת לשמחה ומביאה שיר ללב. הרוח מעוררת שמחה, ואני רוצה לשמור עליה, את העצב לגרש. אם אהיה עצוב, הרי גם הרוח תתעצב. השמחה הופכת לשמחה גדולה יותר, כאשר אתה חבר, כאשר אתה רוצה להתחבר. הרוח משמחת אותי, ואני משמח את הרוח. הטוב נשאר ולא בורח, כשאתה טוב. הרוח משתפת כל יום, יש לה במה ויש לה מקום.
אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, הייתי אומר לה שאני אוהב אותה. ילד בגינה, כתבה ריקי זקן. בוא ילדי, נרד אל הגינה, הבית, הנה באה היונה הלבנה. פושחך ילדי יקור, הקשב נא לשירת ציפור. והציפור אומרת, אל תדאג, מחר תברי, תהיה חזק. וציפור אחרת לעונה, טוב שבא הילד לגינה. ציף ציף, ציף ציף צוף, טיף טיף, טיף טיף טוף. וטיפת מים על פרצוף. בוא ילדי, נשב קרוב, נתבונן מעלה לעצים, על פסגות נוצצים, ותספר לאיזו פסגה תטפס ועם איזה חבר. מי לך יהיה אורח, ואם היא תחלוק ריחו הטוב של פרח, כאשר תברי ותהיה שמח. בוא ילדי, נרד לסתיו שבגינה ותספר איך בסוף הכל עובר.